שלום תלמידים, מה שלומכם יקרים? אני המורה ג'יהאן, והיום נעסוק בנושא חדש. ומה נעסוק היום? הנושא שלנו הוא הסמיכות. בואו נראה ביחד מה אנחנו הולכים ללמוד היום. היום, קודם כל, אנחנו נחזור על כללי השם בתורו, מה שלמדנו כבר ביסודי, אבל נעשה חזרה כדי לקשור עם הנושא החדש. אנחנו גם נכיר שלבים וטיפים להבחין בין שם בתורו לבין סמיכות. נכיר גם שלושה מאפיינים חשובים של הסמיכות ונתרגל את השלבים ביחד. תוך כדי שאנחנו לומדים, אנחנו גם מתרגלים. יהיו לנו שאלות מהבגרות שאנחנו נתרגל אותן, אתם גם תתרגלו לי לבד ואנחנו גם נעשה את זה ביחד. יאללה, בואי נתחיל, קדימה. אז נתחיל בשם ותורו. מה זה שם ותורו? זה בדיוק שם עצם, איך שאתם רואים במשולש הראשון, ואנחנו מחברים לו גם תואר. שם עצם פלוס תואר, אנחנו מקבלים שם ותורו. עכשיו, למה אני צריכה את זה? הנה, ניקח לדוגמה מה שיש לנו בתמונה כאן. יש לנו תמונה שמכילה כמה פריטים. יש לנו כיסאות, יש לנו עציץ, ועכשיו אני רוצה מכם, למשל, להסתכל על משהו מסוים בתוך התמונה, ואני רוצה שתסתכלו על הכיסא הגבוה, או בגלל שכולם גבוהים, אז לא. אני רוצה שתסתכלו על הכיסא הצהוב. אז יש לנו כיסא זה שם עצם, וצהוב זה תואר. אם אני רוצה למקד אתכם דווקא בעציץ, אז אני אומרת לכם, תסתכלו בבקשה על העציץ הירוק. יש לנו עציץ ירוק, אז העציץ הוא שם עצם, וירוק הוא התואר. מה שחשוב זה שהתואר מחכה את שם העצם בכל. כמו הקוף, נכון שאנחנו, אם יש קוף, הוא מחכה בין אדם, כל מה שעושה האדם, גם הקוף עושה, ככה. אנחנו נדמיין את זה ככה כדי לא לשכוח. ואנחנו נגיד שהתואר מחכה את שם העצם, כל מה ששם העצם עושה, גם התואר עושה. מה זאת אומרת? אם יש לי כיסא אחד, אם יש לי שם עצם ביחיד, אז גם התואר יהיה ביחיד. אם שם העצם הוא ברבים, אז גם התואר ברבים. אם העציץ, אם אנחנו אומרים עציץ, אז יש לי עציץ ירוק. אם יש לי עציצים, אז יש עציצים ירוקים. וגם בידוע, אם שם העצם הוא מיודע, מה זאת אומרת מיודע? שיש לו הידיעה בהתחלה. אז אם הוא מיודע, העציץ, הכיסא, הירוק או הצהוב, מאוד חשוב ששם העצם מחכה, התואר מחכה את שם העצם בכל. עכשיו אבל מאוד חשוב לזכור שעל אף שהתואר הוא קוף, כאילו קוף, אחרי שם העצם, אבל עדיין מדובר בקוף חכם שמבין בדקדוק יותר מן המקור. מה הכוונה? אם יש לי צירוף ביחיד, כמו ביצה קשה למשל, אוקיי, הוא ביחיד ביצה קשה. אבל מה קורה כאשר הצירוף נעשה בצורת ריבוי? אם יש לי במקום ביצה קשה, יש לי ביצים קשות, אוקיי, ואז תזכרו ששם העצם רשאי גם להתנהג אחרת. למרות שביצה היא בנקבה, אבל הוא יכול לקחת ביצים בצורת הריבוי. עכשיו, מי הוא הגיבור? מי הוא זה שלא טועה, שמקפיד כל הזמן על הכללים, וזה שמציל אותנו ברגע שאנחנו מתבלבלים? זה התואר, כי הוא יותר חכם אפילו משם העצם. אז אם התואר אומר קשות, אז ביצים קשות, אז זאת אומרת שביצים היא נקבה, נקודה. אותו הדבר בדיוק גם בדוגמה השנייה. אם אנחנו אומרים זיכרון נעים, אבל ברבים זה לא זיכרון, זה זיכרונות, לא זיכרונים, זה זיכרונות. זיכרונות, אבל מי זה שמציל אותו? מי זה שמחזיר אותנו ומחזיר אותנו לדרך הנכונה ואומר לנו מה נכון ומה לא? זה התואר. זיכרונות נעימים, אז זיכרון הוא זכר, זיכרון נעים, וזיכרונות נעימים. עכשיו,
אנחנו סיימנו עם שם ותוארו לעכשיו, אנחנו נתחיל עכשיו עם הסמיכות, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, שכל הכללים של הסמיכות, שלמדנו אותו, שלמדנו אותם בכיתה זין, אני לא חוזרת על הכללים, אנחנו מכירים את כל הכללים, אני עושה את זה בכללי, אחרי שכבר למדנו אותם. אז, מה זה סמיכות? סמיכות פנויה משתי מילים, כאשר המילה הראשונה נשענת על המילה השנייה, ולכן נקראת נסמך. שימו לב, מישהו נסמך על מישהו, לכן הנסמך הוא תמיד המילה הראשונה. למה? כי היא נסמכת על המילה השנייה, ככה אפשר לזכור. המילה הראשונה זה הנסמך, היא נמצאת ליד המילה השנייה, שנקראת סומך. עכשיו, יש לנו דרך לזכור את זה, יש לנו נס. תזכרו את זה לפי נס. נס, הנון, מסמנת לנו את הנסמך, והסמך, הסומך, ככה אנחנו נוכל לזכור שהנסמך הוא המילה הראשונה, והסומך דווקא הוא המילה השנייה. ניקח דוגמה. מבחני הקיץ נערכים באוגוסט. בואו נראה, יש לנו כאן מבחני הקיץ נערכים באוגוסט, יש לנו צירוף סמיכות, מבחני הקיץ. המילה מבחנים היא נסמך, למה היא נשענת על המילה קיץ? לכן אנחנו מבינים, איך שאתם רואים כאן, מבחני זה מבחנים, שזה שם עצם, הוא הנסמך שלנו, והקיץ הוא הסומך. למה? המבחנים נסמכים על הקיץ. עכשיו, אמרנו לפני רגע שזה שם ותוארו זה שם, ואנחנו מחברים לו תואר. עכשיו אנחנו, מה זה סמיכות? זה לא שם שמחברים לו תואר, זה שם עצם שמחברים לו עוד שם עצם. למה אנחנו צריכים אותה? בשביל מה אנחנו צריכים סמיכות? אז בעצם, דרך הסמיכות, ניתן בעצם לבטא את הכוונות שלנו באופן יותר מדויק. יש לי פה שתי תמונות, ואני רוצה מכם, תלמידים, להסתכל בתמונה מסוימת מתוך השתיים. איך אני יודע להגיד לכם איזה מהם? אז אני אומרת, תסתכלו בבקשה על הכיסא של המטבח. ואז ישר אתם מסתכלים איפה? בתמונה השנייה, לא בראשונה, זאת שמלמטה. עכשיו, איך שאמרנו, אנחנו דיברנו לפני זה על סמיכות פרודה וסמיכות חבורה ועל הכללים שלהם ואיך אנחנו מחברים, כשזה ביחיד, כשזה ברבים. אנחנו לא נחזור על זה, כי עיקר השיעור שלנו היום זה דווקא הסמיכות החבורה, הדבוקה, שבלי השל. אז אנחנו אומרים, תסתכלו, יש לנו, תסתכלו על כיסא המטבח. או תסתכלו על כיסא הבטיחות. אם אני רוצה דווקא להפנות את תשומת לבכם לתמונה שמעל, שלמעלה. אז תסתכלו, יש לנו כיסא בטיחות ויש לנו כיסא מטבח. איך אנחנו מזהים את הסמיכות? ניתן להוסיף הידוע פעם אחת. מה זאת אומרת? בסמיכות אנחנו מיידעים רק מילה אחת בתוך הצירוף. איזה מילה? אמרנו שיש לנו נסמך וסומך. איזה מילה אנחנו מיידעים? את המילה, מה שכתוב לנו כאן, רק המילה השנייה, שזה הסומך. אם אנחנו, שימו לב שבסמיכות, ירשום לנו, הנה איפה שהלב האדום, אתם רואים את זה, בסמיכות אפשר לידע את המילה השנייה הסומך בלבד. למשל, יש לנו דוגמה, כוחות משטרה הגיעה למקום האירוע. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הכוחות המשטרה, או שאנחנו אומרים, הכוחות משטרה, או כוחות המשטרה. מה יותר נכון להגיד? אז בסמיכות אנחנו אומרים כוחות משטרה, כוחות המשטרה. למה? כי ההי מצטרפת רק לסומך ולא לנסמך. ניקח עוד דוגמה, מה שאתם רואים. יש לי שני משפטים. המשפט הראשון אומר, הורדנו את בגדי קיץ לקראת המעבר. האם זה נכון? הורדנו את בגדי קיץ
לקראת המעבר. זה נכון להגיד את זה? לא. למה? איפה הנסמך ואיפה הסומך? הבגדי קיץ, בגדי הקיץ זה אמור להיות, הורדנו את בגדי הקיץ, בגדי הוא הנסמך, הקיץ הוא הסומך. לכן, הצורה הנכונה, זה הורדנו את בגדי הקיץ לקראת המעבר, ולא הורדנו את הבגדי קיץ לקראת המעבר. עכשיו, נעשה סיכום ביניים. מהי הדרך המדויקת ביותר לברר אם הצירוף הוא שם ותואר או סמיכות? עוד מעט אתם תראו, יהיה לנו שאלות מהבגרות, והם רוצים שאנחנו נבחין בין, נותנים לנו צירופים, והם רוצים שאנחנו נבחין בין אם זה שם ותואר או שזה סמיכות. והתשובה, הנה בכחול, להוסיף הידיעה. עכשיו שימו לב, אנחנו מוסיפים הידיעה, אבל איפה וכמה? השאלה היא איפה וכמה. אם אנחנו מוסיפים את הידיעה לפני המילה האחרונה בלבד, אז מדובר בסמיכות. הידוע או הידיעה לפני המילה האחרונה בלבד, איך אנחנו קוראים למילה האחרונה? סומך. אז אם אנחנו מוסיפים את הידיעה לסומך, אז זה סמיכות. ואם אנחנו מוסיפים הידיעה לפני שתי המילים, גם הראשונה וגם השנייה, אז מדובר בעצם בשם ותורו. לא בסמיכות, אלא בשם ותורו. עכשיו, אני חייבת גם להזכיר לכם שהידיעה לפעמים לא נראית. יש לנו חמש דרכים לידוע. נתחיל עם הדרך הראשונה שכבר דיברנו על זה, זה כאשר הידיעה היא לא חלק מהמילה. יש לנו מילה בית, ואנחנו מיידעים את המילה, ואז זה הבית. יש לנו כיתה, ואנחנו מיידעים את המילה, ואז זה הכיתה. יש לנו ילדה, הילדה. אז בעצם ההי היא לא חלק מן המילה. הדרך השנייה לידוע, כאשר מדובר בשם פרטי. שם פרטי זה שם של בן אדם, של מקום, כפר, עיר, כל מקום, שם פרטי. למשל, כשאנחנו אומרים שרה, סמיר, ישראל, חיפה, כל המקומות האלה בעצם הם שמות פרטיים והם מיודעים. עכשיו, יש לנו גם כינוי רמז, כמו למשל שולחן זה, ספרים אלו, ספר זה, כל הכינויים האלה מיודעים. גם כינויי גוף, אני, הוא, אתם, כי בעצם זה נותן לי ידוע מסוים. וכינויי השייכות, ביתי ביתך, אהבתי אהבתך, ביתנו, כל עוד שיש לנו שייכות, זה בעצם מיידע לי את המילה, את השם. כינויי רמז וכינויי גוף כמעט שלא שואלים, לא שואלים עליהם בבחינה, בבחינות, יותר מתמקדים בשם פרטי ובכינוי שייכות. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז יש לנו, אמרנו, שני שלבים. השלב הראשון, אנחנו מאתרים את הידוע. יכול להיות שזה ידוע בגלל שהוא שם פרטי או כינוי רמז, כינוי שייכות או כינוי גוף. ויכול להיות שזה ידוע מלאכותי, זאת אומרת שיש לי מילה, ואנחנו הוספנו למילה את הידיעה, ואז יש לי, היא מיודעת, היא הופכת למילה מיודעת, בית, הבית. אוקיי, מסתכלים ורואים אם יש או אין. אחר כך עוברים לשלב השני. השלב השני, אנחנו קוראים לו שתיים, כדי לא לשכוח. מה זה כלל שתיים? כלל שתיים זה שאני סופרת. כמה יש לי? אחרי שאני רואה, אחרי שאני מזהה כמה יש לי, עכשיו אני סופרת אותם. ניקח דוגמה כדי שנבין יותר, כשזה יישב לנו ונבין יותר. ניקח למשל צלחתנו השבירה. צלחתנו השבירה. צלחתנו זאת הצלחת שלנו. הצלחת שלנו. אז בעצם יש לנו כאן היי, גם אם לא רואים אותה, אבל יש לי היי, אני כותבת אותה כאן. ואז צלחתנו השבירה. השבירה בלי היי זה שבירה, ואנחנו הוספנו היי.
זה שלא, שזה לא חלק מהמילה. ועכשיו אנחנו סיימנו את השלב הראשון, אנחנו עוברים ל... אנחנו סופרים. אז יש לנו כאן אחד, ויש לנו כאן שתיים. יש לנו פעמיים הידיעה, ואנחנו מבינים שמדובר בשם ותורו. למה? אני מזכירה לכם, שם ותורו מקבל פעמיים ה, גם במילה הראשונה וגם במילה השנייה. ניקח הדוגמה השנייה, עיר הבירה. המילה עיר, היא לא מיודעת, היא לא שם פרטי, לא אמרנו חיפה, לא אמרנו ירושלים, אמרנו רק עיר, אז היא לא מיודעת, אין לנו כאן ידוע. הבירה, בלי ההי זה בירה, אז יש לנו ה, אנחנו הוספנו אותה למילה המקורית, ואיפה הוספנו אותה, גם חשוב, איפה הוספנו אותה? בסומך, עיר הבירה, המילה הראשונה אמרנו נסמך, העיר נשענת על הבירה, ו... הבירה היא הסומך ויש לה ה, אז מדובר בסמיכות. יש לי ה רק פעם אחת. אוקיי. עכשיו יש לנו כאן תרגיל. לתרגיל הזה אני רוצה לתת לכם לעשות לבד 30 שניות. קודם כל אני אסביר אותו. מה אנחנו רוצים? זה גם, זאת שאלה שהיא שאלה שכיחה באמת במבחנים. הם נותנים לנו צירופים ומבקשים מאיתנו למיין לצירופי סמיכות ולשם ותורו. ואז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בדיוק לפי השלבים, שני שלבים שעכשיו עשינו. אני אחזיר שוב. אני אחזיר שוב לשלבים. הנה, אני מזכירה לכם איפה שהחיצים. קודם כל, אני מאתרת את הידוע, ואני לא שוכחת שישנן מילים גם שהן מיודעות בגלל שהן שם פרטי, שייכות, רמז, כל הדברים האלה. ומפעילים אחר כך את הכלל שתיים, שפשוט מאוד אנחנו סופרים. עכשיו, מה שאני עושה, אנחנו נצא עוד מעט להפסקה של 10 דקות. קודם אני אסביר את מה שאנחנו הולכים לעשות, ונעשה את זה אחרי ההפסקה. אז ניקח רק הדוגמה הראשונה, לשם תרגול, כדוגמה, לוח מודעות. אז מה שאני עושה, אני מסתכלת על המילה לוח, לוח יש בזה היי? לא. מודעות, יש בזה היי? לא. הם לא שמות פרטיים ואין כלום. אז אני סופה, אז אני לפי, אני מנסה, מה אני אומרת? האם זה נכון להגיד הלוח המודעות? לא. האם זה נכון להגיד לוח המודעות? כן. אז יש לי ה-1, וה-1 היא נמצאת דווקא בסומך ולא בנסמך, ואז אני רושמת ליד, אני ממיינת אותה כסמיכות ולא כשם ותורו. אז אחרי ההפסקה, אנחנו נעבוד יחד, תעבדו קודם לבד, ואחר כך נעבוד יחד ונפתור את כולם ונראה איך אפשר למיין אותם. אז אני ממליצה לכם, תעתיקו אותם, תביאו מחברת, תעתיקו אותם, וככה שברגע שאנחנו נפתור יחד, תוכלו באמת לדעת איפה טעיתם, איפה היה נכון, ואיך זה היה. בבקשה.
אוקיי. אז לפני ההפסקה התחלנו, ראינו תרגיל, ועכשיו אנחנו נתחיל לפתור את זה יחד. בואו נראה. אתם זוכרים? הדוגמה שעשינו, לוח מודעות, אמרנו שזה סמיכות, ואמרנו שזה סמיכות, למה? כי אנחנו אומרים לוח המודעות, ואז זה סמיכות. אהבתנו הגדולה, אהבתנו גדולה, ככה הם נותנים לנו, זה הצירוף. ואז נתחיל בשלב הראשון. השלב הראשון אומר, אנחנו קודם כל מסתכלים איפה יש לנו היי. אהבתנו, כן, נכון, כי אהבה שלנו, אז יש לנו פה היי. ואז אנחנו כאילו, או שאנחנו שמים בראש, או שפשוט כותבים מעל, שיש לנו פה היי. וגדולה. יש, מה אנחנו אומרים? אם יש לנו היי בראשונה, אז אנחנו אומרים, איך זה הולך? אנחנו אומרים, אהבתנו, האהבתנו הגדולה, או אהבתנו הגדולה. אז מה שנכון זה אהבתנו הגדולה. אז מדובר כאן בסמיכות, ולא שם ותורו. שירות מהיר. שירות, אין לי פה היי. אנחנו עכשיו בשלב הראשון, אנחנו מזהים. בשירות אין היי, מהיר, אין היי. עברנו שלב ראשון, עכשיו מפעילים שלב שני, שלב השתיים, ואומרים מה נכון יותר להגיד, השירות המהיר או שירות המהיר? מה דעתכם? נכון, השירות המהיר, ואז מדובר בשם ותוארו. אחריה, יושב ראש, יושב, אין לי פה היי, וראש, אין לי פה היי, זה לא שם פרטי של מקום, של בן אדם. אז אנחנו אומרים, היושב הראש, או יושב הראש, יושב הראש. איפה שמנו את ההי בסומך? מדובר בסמיכות, יושב הראש. נבחרת ישראל, נבחרת ישראל, ישראל שם פרטי של מקום, ארץ ישראל. אז יש לי פה בעצם גם ההי. רואים אותו? הנה. יש לי פה היי, עכשיו מה אני אומרת? אומרת, הנבחרת הישראל או נבחרת ישראל? נבחרת ישראל, נכון. אז יש לי רק היי אחד וזה בסומך. ממשיכים, עסקה מוצלחת. עסקה, אין לי פה היי. מוצלחת, אין לי כאן היי. מה אנחנו אומרים? שלב שני, העסקה המוצלחת, נכון, העסקה המוצלחת. עכשיו, ספר גם, אין לי היי, לימוד אין לי היי, ושלב שני, מה אנחנו אומרים? הספר הלימוד או ספר הלימוד? נכון, אנחנו אומרים ספר הלימוד, ואז מדובר בסמיכות. ואחרון אחרון, נמוך קומה. מה זה נמוך קומה? נמוך קומה, בנמוך אין לי פה היי, בקומה גם אין לי פה היי. אז מה נכון להגיד, הנמוך הקומה או נמוך הקומה? והתשובה, נמוך הקומה, נכון, זה סמיכות. אז ככה בעצם מה שאנחנו עשינו, אנחנו מיינו את הצירופים שיש לנו, מיינו אותם לשם ותוארו ולסמיכות, לפי הכללים שלמדנו עד כה. עכשיו אנחנו עוברים לשלב השני שלנו, שזה מהם כללי הסמיכות. ושוב אני מזכירה, אנחנו מדברים על סמיכות דבוקה, שזה סמיכות חבורה, ואנחנו לא עוסקים בכללים איך אני מעבירה מפה לשם, מסמיכות פרודה לסמיכות חבורה. אנחנו מדברים רק על הסמיכות החבורה. אז הכלל הראשון אומר ככה, בצורת הרבים, רק הנסמך, שזה המילה הראשונה, רק הנסמך משתנה. מי מקבל את יוד מים או וו תף בסוף המילה? רק הנסמך, הסומך, הוא לא בעניינים. אז למשל, אם יש לי כיסא אוכל, יש לי כיסא אוכל, ואני רוצה להעביר לצורת הריבוי, רוצה להעביר את הצירוף לצורת הריבוי. אז מה אני אומרת? אני אומרת כיסאות אוכל. בשום פנים ואופן אני לא אומרת כיסא אוכלים, למשל. אני אומרת כיסאות אוכל, כי איפה, מי מקבל את צורת הרבים? רק הנסמך, המילה הראשונה. אז אני אומרת כיסאות אוכל. גם בדוגמה השנייה, בכל דוגמה. כיסא בטיחות,
אם אני רוצה להגיד שיש לי הרבה כיסאות בטיחות, שיש לי הרבה, יש לי כמה וכמה, אז אני אומרת כיסאות בטיחות. שימו לב, לא, אני לא נותנת רבים של, של שתי המילים, לא אומרת כיסאות בטיחויות, ולא כיסא בטיחויות. אני, את הסימן הרבים, הבאבטף פה, אני שמה רק במילה הראשונה, שזה הנסמך. כיסאות בטיחות. כיסאות, אוכל. עכשיו יש לי כאן שאלה, הבאתי לכם שאלה שבעצם נפוצה בבגרות. הם נותנים לנו את צירופי סמיכות ומבקשים, הנה ככה את השאלה, כתוב את צירופי הסמיכות בצורת רבים. יש לנו ממשלת ישראל ויש לנו מקבלי הפרס. את השאלה הזו אנחנו נעשה יחד. בוא נראה. ממשלת ישראל, אם אני רוצה באמת להפוך לרבים, מה אני עושה? האם זה נכון להגיד ממשלת ישראליות, למשל? לא. האם זה נכון להגיד ממשלות ישראליות? גם לא. אז מה שנכון, שזה אני אומרת ממשלות ישראל. רק המילה הראשונה, ממשלות ישראל, רק המילה הראשונה מקבלת את צורת הרבים. בוא ניקח מקבל הפרס, מקבל הפרס. אם אני רוצה להפוך, לכתוב אותו בצורת רבים, אז אני אומרת מקבלי הפרס. עכשיו אני רוצה להעיר שנכון, אם אני אומרת יש צורה של מקבלי הפרסים, היא נמצאת, אבל שימו לב, זה לא אותה משמעות. אם אני אומרת מקבלי הפרס, זאת אומרת שאותו פרס קיבלו אותו כמה אנשים, ואז כולם הם מקבלי הפרס המסוים הזה. אבל אם אני אומרת מקבלי הפרסים, אז יש לי כמה פרסים, ואנשים קיבלו אותן, קיבלו את הפרסים האלה. אז בעצם, שימו לב, בגלל זה יותר נכון להגיד מקבלי הפרס ולא מקבלי הפרסים. ובבחינה אנחנו כותבים מקבלי הפרס. עכשיו אנחנו עוברים לכלל השני. הכלל השני אומר שעיקר צירוף הסמיכות הוא גם בנסמך. כמו שעשינו כאן, אמרנו שצירוף הסמיכות הכל בנסמך, אבל אם אנחנו מכניסים צירוף סמיכות לתוך משפט, אז הכלל השני אומר שבנסמך יש לי צירוף סמיכות שהוכנס לתוך משפט מסוים, ויש לי פועל. אז הפועל מתאים למי? מתאים לנסמך. הוא מתאים לו במין ובמספר. במין זאת אומרת זכר נקבה, ומספר זה אומר יחיד רבים. דוגמה. דמעות שמחה, דמעות שמחה. מה אנחנו אומרים? דמעות שמחה נזלו או נזלה מעיניו? האם נכון להגיד נזלה דמעות שמחה, אם זה נכון? לא. אז מה שנכון זה נזלו. נזלו. שנייה. הנה, בוא נכתוב כאן. נזלו. אז מה שצריך לכתוב כאן זה נזלו. למה? כי הפועל מתייחס לנסמך. זה פה, הנסמך. לדמעות. דמעות נזלו. אוקיי? כרגע אנחנו ניקח תרגיל. התרגיל הזה ניתן לכם 30 שניות. זה בדיוק מה שעשינו עכשיו בדוגמה שעשינו. אני רוצה שתסתכלו לבד קודם ונעשה אחר כך יחד. תסתכלו מה אנחנו, מה הצורה הנכונה. אתם יכולים לכתוב, לסמן בעיגול אצלכם, או גם פשוט לזהות ותכף נעשה יחד. בבקשה,
תעבדו 30 שניות. איך היה? אוקיי, בוא נעשה יחד. חורשת אלונים צמחה, צמחו בעיירה. חורשת אלונים, אנחנו אומרים חורשת אלונים. איפה הנסמך? חורשה. איפה הסומך? אלונים. מה אמרנו הפועל? למי מתייחס? לנסמך או לסומך? לנסמך. זאת אומרת שזה הנסמך, חורשת. אם זה הנסמך, אז הוא בנקבה, נקבה יחיד. גם הפועל אמור להיות בנקבה יחיד. אז חורשת אלונים צמחה. חורשת אלונים צמחה בעיירה. למרות שבחורשה יש הרבה אלונים, אבל מדובר בחורשה שזה נקבה יחיד. ואז צמחה. השאלה השנייה, אלוני החורשה צמחה או צמחו בשיירה? אלונים זה יחיד, זה יחיד? לא, זה רבים. רבים יחיד. והחורשה, בסדר, היא נקבה. אבל איפה הנסמך? הנסמך זה אלוני, אלונים, אלוני. לכן גם הפועל אמור בעצם להתייחס לה, לנסמך. ואז יש לנו צמחו, זו התשובה הנכונה. אני מקווה שזה מובן, כי אלה שאלות שבאמת כל הזמן רואים אותם בבגרויות. ועכשיו אנחנו עוברים לעוד שאלה. אנחנו נעבור לעוד שאלה קודם, שהיא גם שאלה נפוצה בבגרות. ואני אתן לכם כאן עוד 30 שניות. תנסו לזהות את הטעות במשפט. יש לנו משפט, יש טעות. אתם לבד, תקראו את המשפט, ותנסו לזהות איפה הטעות ולמה. חשוב גם למה, שואלים אותנו למה גם, לא רק איפה הטעות. אז בואו נראה. בבקשה, 30 שניות, תענו. אוקיי, אז הנה חזרנו, אנחנו נקרא יחד את המשפט. שלילת הרישיון של אמיר יסתיים עוד שבוע. יש פה משהו לא נכון. איפה? מה הדבר הלא נכון כאן? נקרא שוב. שלילת הרישיון של אמיר יסתיים עוד שבוע. איפה צירוף הסמיכות? שלילת הרישיון. שלילת הרישיון. כאשר השלילה היא הנון, הנסמך, תזכרו בנס, והרישיון הוא הסומך, נכון? עכשיו, איפה הפועל יסתיים? אמרנו שהפועל מתייחס תמיד לנסמך. שלילת הרישיון של אמיר, האם נכון להגיד השלילה יסתיים עוד שבוע? לא. אז מה שצריך להיות, צריך לכתוב כאן לא יוד, כי זה לא קשור לרישיון, אלא תסתיים. תסתיים עוד שבוע. למה? כי השלילה נקבה, השלילה היא בנקבה, אז היא מסתיימת, היא תסתיים בעוד שבוע. ואז בתשובה אתם צריכים לתקן את זה ולכתוב למה, ואז אתם אומרים שהשלילה היא הנסמך, היא בלשון נקבה,
והפועל צריך להתאים לנסמך בגוף ובמספר. במין ובמספר, סליחה. עכשיו, לסיכום, למדנו בעצם שלושה כללים. שני הכללים הראשונים ראינו שהם מתייחסים לנסמך. אחד, אנחנו נחזור על זה, הכלל הראשון אומר, בצורת הרבים, רק הנסמך משתנה. אם אנחנו רוצים להפוך את הצירוף לרבים, אז אנחנו עושים את זה רק בנסמך. כמו למשל, אני מזכירה לכם, אלוני החורשה, ילדי הכיתה, זה רק בנסמך. נסמך הוא המילה הראשונה. שתיים, הכלל השני, עיקר צירוף הסמיכות הוא דווקא בנסמך. נכון, מה שעשינו עכשיו, איפה שתיקרנו את הטעות במשפט, עיקר צירוף הסמיכות הוא בנסמך, ואז הפועל מתאים את עצמו לנסמך מבחינת מין ומספר. וכלל שלישי הוא דווקא יוצא אחר מהשני הכללים האלה, אבל דיברנו על זה, ואמרנו שרק הסומך מקבל את הידיעה. רק הסומך. אז כמו שגם ראינו לפני זה, אנחנו אומרים רהתי הבית, שמועות הכפר, מי מקבל את הידיעה? רק הסומך. המילה השנייה. שאלה אחרונה לשיעור של היום. שאלה אומרת כך, מתוך צירופי הלשון שלפניך, בחר את הצירוף שאינו מיודע וידע אותו. נותנים לנו שלושה צירופים, שניים מהם מיודעים, לא מיודעים, אחד מיודע, ואנחנו צריכים לבחור את הלא מיודעים ולידע אותם. אז יש לנו את הצירופים בריחת הסידן, נשיכת הכלב, זמן המראה. בריחת הסידן, האם הוא מיודע? כן, נכון, הוא מיודע. בריחת הסידן. למה? הנה הידוע שלו, ההי. זה מדובר כאן בסמיכות, כאשר הסומך מיודע. אמרנו שההי, רק הסומך מקבל את ההי, ההי הידוע. אז אנחנו לא בוחרים בו, כי הוא מיודע. ממשיכים. נשיכת כלב, האם הצירוף הזה הוא מיודע? לא. אז הנה יש לנו הצירוף הראשון. זמן המראה. האם הוא מיודע? זמן המראה. שימו לב, המראה, ההי הזאת היא לא ידוע. המראה, להמריא. וזאת אומרת שהצירוף הוא לא מיודע. יש לנו שני צירופים לא מיודעים. נשיכת כלב וזמן המראה. עכשיו אנחנו רוצים לידע אותם. איך אנחנו מיידעים אותם? האם אנחנו אומרים הנשיכת הכלב? האם אנחנו אומרים הנשיכת כלב? לא, אנחנו אומרים נשיכת הכלב. ואז אנחנו מיידעים את הכלב. נשיכת הכלב. זמן המראה. האם נכון להגיד הזמן המראה? לא, צורה לא תקנית. ואז אנחנו אומרים זמן ה... אנחנו מוסיפים פה ה, זמן ה המראה. אוקיי? ואז יש לנו שני הצירופים. זה וזה, אנחנו מיידעים אותם, וזאת התשובה הנכונה. עד לכאן אנחנו סיימנו את השיעור שלנו, אני מקווה שבאמת נהניתם וגם הבנתם. עכשיו אני ממליצה יותר לתרגל ולתרגל ולתרגל, כי הסמיכות היא נראית על פניו שמאוד נושא מאוד קל, אבל הוא לא קל, לא פשוט. כדאי לתרגל אותו כמה פעמים. תודה לכם ונתראה בשיעור הבא.